התערוכה הקבוצתית הנוכחית במוזיאון, אשת לוט, מבטו של צילום, מתייחדת בעלותה מחדש את סוגיית חשיבותו ומחויבותו של מדיום הצילום למציאות. בתערוכה מוצגות עבודות של 23 צלמים ישראלים הפעילים בארצנו משנות ה-20 למאה הקודמת ועד היום. אשת לוט סירבה להישמע לצו האלוהי שלא להסתכל והפנתה את מבטה אל האלימות שהוא הפעיל כנגד המציאות, אלימות שהובילה להשמדתה של סדום. ההתעקשות על המבט היא נושא התערוכה הנוכחית. התערוכה מציגה תצלומים שרואים ומראים מתוך הנחה שהבחירה לא לראות והעיוורון הנובע ממנה הם חולשה או לחילופין פריבילגיה של בעל כוח. יש כאן התעקשות לראות לעומת זרם מרכזי בשיח העכשווי על אודות הצילום שמדגיש את חוסר הראייה הצילומי ורואה בכך את המעלה של המדיום. במובן מסוים יש בתערוכה התבוננות לאחור, ובכך יש קישור נוסף לאשת לוט שסירבה למחוק את עברה. מדיום הצילום עובר תהליך של התעצמות היכולות התיעודיים והיכולות לשחזר מרחב וזמן ספציפיים בעידן הדיגיטלי, ולצד ומנגד מזעור החשיבות של נקודת המבט של הצלם המדווח ושיבוש היכולת לשמר מרחק ביקורתי ביחס לאותה מציאות שהוא קולט. אלו כוחות מקבילים ומנוגדים שמתקיימים בתוכו בו זמנית ומייצרים יחד מורכבות שאומנם הייתה כבר מראשיתו במאה ה-19, אבל מתעצמת במידה שאין לדעת עדיין את השלכותיה, ולפיכך גם את אופיו החדש של המדיום. כן, נקודת מוצא, אני מאמין שבאמת הגענו למצב שמדובר במדיום חדש. לא טוב יותר, אלא פשוט מספיק שונה כדי להיקרא חדש.